אמונה ביקורתית ותמימה. עם ישראל הוא עם של אמונה ומצווה. אמונה בהשם כל יכול, ובמצוות מעשיות פרקטיות. האמונה בהשם אינה רק עניין של הצהרה, להגיד ברוך השם ואני מאמין בהשם, זה עדיין לא אומר שאתה מאמין. בניגוד לדתות אחרות, שמסתפקות הרבה פעמים בהצהרת אמונים. בישראל האמונה אינה עניין של הצהרה, ואפילו לא רק של רגש, אלא היא באה לידי ביטוי בברית ומחויבות מעשית שמכוננת אותה. האמונה, בתור תחושת ודאות עמוקה של שייכות, ביטחון וקשר להשם, לכאורה אינה עולה בקנה אחד עם הספקנות והביקורת. אך היא הנותנת. דווקא הספקנות והביקורת נדרשים כדי שהאמונה לא תלך שולל אחרי הצבעוניות והויטליות האלילית, או אחרי אנשים בשר ודם מלאי קריזמה כובשת, שסופם כמו כל שקר לקרוס במוקדם ובמאוחר. לעולם חייב אדם לראות עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, כאילו הוא היה אחד מבני ישראל שיצאו ממצרים. ואז עליו לשאול את עצמו, באיזה שלב של הסיפור היה מאמין? שהרי בני ישראל היו מלאים ספקות וביקורת. הם לא רק היו עם של עבדים שאוהבים להתלונן כי עדיין לא טעמו חירות מהי. חלקם היו ביקורתיים דווקא בגלל החירות הפנימית שהייתה להם, שלא הייתה מוכנה להיכנע לאף אחד, לא לפרעה, אך גם לא למי שהצילה מיד פרעה. כבר במעמד הסנה, השם אומר למשה שאם לא יאמינו לו לאות הראשון, יאמינו לאות השני, ואם לא לשני אז לשלישי. זה לא שכולם או האמינו או לא האמינו. היו כאלה שהאמינו מיד, והיו כאלה שלקח להם זמן, ולא ירפו מהספקנות והביקורת. היו כאלה שהייתה להם אמונה תמימה ופשוטה, והם רק חיכו לרגע שיגיע כבר הגואל. ואכן, ברגע שמשה עשה להם את האותות, הם האמינו. ויעש האותות לעיני העם, ויאמן העם, וישמעו כי פקד השם את בני ישראל, וכי ראה את עוניים, ויקדו וישתחוו. אבל כנראה שלא כולם האמינו, וגם אם כן, לא אצל כולם הייתה זו עדיין אמונה שלמה. מכות מצרים כמובן חיזקו את האמונה, אבל עדיין היו רבים בעם שהאמונה בהשם לא הייתה שלמה אצלם. הם חשבו לעצמם שאולי זה מאבק של משה נגד פרעה, והם כמובן מעדיפים להיות בצד של המנצחים. אבל עדיין לא היה ברור להם שמשה הוא אכן שליח השם. אולי הוא פשוט מחשף גדול יותר מפרעה. הד לספקנות הזו ניתן לראות ברגעים המכוננים שלפני קריאת ים סוף. ישראל רואים את מצרים מתקרבים ומגיבים באופן מעורב. הם גם מתפללים להשם, אך גם מתנפלים על משה. ויראו מאוד, ויצעקו בני ישראל אל השם. ויאמרו אל משה, המבלין כברים במצרים, לקחתנו למות במדבר? סביר להניח שחלק מהעם צעקו אל השם, חלק התלוננו על משה, וחלק גם התפללו וגם התלוננו. כלומר, ההבנה שמשה הוא שליח השם לא הייתה ברורה בכלל. יכול להיות שהיו כאלה שהאמינו בהשם, אבל לא במשה, והיו כאלה שדווקא התרשמו מאוד ממשה, אך כלל לא האמינו בהשם. אחרי קריאת ים סוף, עוד חלק משמעותי מהעם התחזק באמונה. ויראו העם את השם, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. מי שקודם האמין רק במשה ולא בהשם, הבין עכשיו שיש כאן משהו מעל ומעבר למשה. מי שקודם האמין בהשם, אך לא חשב שמשה הוא שליח השם, הבין עכשיו שמשה אינו אישיות עצמאית, אלא שליח ועבד השם, ובמשה עבדו. אבל עדיין, לא כולם האמינו. עדיין היו שפקפקו. ויראו העם ולא כל העם. לא כל העם האמין עדיין בצורה שלמה. וכך הסביר אבן עזרא בפרשת בשלח. חכמי הודו נותנים ראיות כפי מה חשבתם, כי לא ייתכן שידבר השם עם האדם וחי. וישראל היו במצרים
והיו בהם אנשים על דעת האמונה הזאת. והייתה נבואת משה בספק אצלם. ואין טענה ממילת ויאמינו בהשם ובמשה עבדו, כי כתוב וירא ישראל, ולא כל ישראל. ואילו היה כתוב כל ישראל, ידבר על הרוב כמשפט הלשון, כמו ויעמוד כל מקנה מצרים, ואחר כך כתוב שלח העז את מקנך. עד כאן לשונו. לכן, בזכות הספקנים וחסרי האמונה הללו, זכינו כולנו במעמד הר סיני, כי קריאת ים סוף עדיין לא הספיקה. כפי שהסביר השם למשה, שמטרת מעמד הר סיני היא שגם בך יאמינו לעולם. כלומר שסוף סוף יבינו כולם ולעולם שאתה נביא ויוסר הספק ממחשבותם, כלשון אבן עזרא. ברגע שיבינו שאתה נביא, יאמינו שאתה לא רק מנהיג הפועל על דעת עצמו, ויוכלו לקשר בינך ובין האמונה שהייתה, או שעדיין לא הייתה להם, בהשם. ואכן, המשפט הראשון של 10 הדיברות נוגע בדיוק בנקודה הזו. אנוכי השם אלוהיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים. מה כתוב כאן? השם אומר לישראל, אנוכי ולא משה. הוא לא עשה שום דבר על דעת עצמו. אל תחשבו שהוא איזה מחשף שפשוט הצליח להכריע את פרעה ולחלץ אתכם ממצרים. אבל גם הוא רק איזה בן אדם שפועל על דעת עצמו. אלא אנוכי הוא זה אשר הוצאתיך מארץ מצרים, ולא משה. משה הוא נביא השם, הוא לא פרעה משודרג. אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, אני ולא משה. ואכן, בספר דברים, משה מציין בפני ישראל שרק בעקבות מעמד הר סיני הוטמעה בקרב העם כולו ההבנה מי הוא באמת. כמו שנאמר, ויהי כשומעכם את הכל, ותקרבון אליי כל ראשי שבטכם וזקניכם. ותאמרו, הן הראנו השם אלוהינו את כבודו ואת גודלו ואת קולו שמענו מתוך האש, היום הזה ראינו, כי ידבר אלוהים את האדם וחי. וממילא, היום הזה גם הבנו שאתה לא פועל על דעת עצמך, אלא שאתה נביא, ובעצם מי שיוציא אותנו ממצרים זה השם, לא אתה. לכן, מעמד הר סיני הוא יסוד האמונה. אך חשוב לזכור שזכינו לו מכוח גרעין עקשן של ספקנים וביקורתיים שהתהלכו בינינו, ולא הסתפקו לא באותות ומופתים, לא במכות הזרוע הנטויה, ואפילו לא בקריאת ים סוף, עד שנגלה עליהם מלך מלכי המלכים, ודיבר עמם בכבודו ובעצמו. רק אז הם נרגעו. רק אז הייתה יכולה האמונה להפוך ממשהו דקלרטיבי חיצוני לקשר של ברית מעשית מחייבת.